טוב, המרצה הבא זה יניב דוד, דוקטורנט בטכניון שעוסק בניורל ריברס אינג'ינירינג אוף סטריט בינריז. ההרצאה היא בשיתוף של המנחה שלו ערן יהב ויחד עם אורי אלון, ויניב, אתה מוזמן. תודה רבה אלי, תודה על ההצגה. אז אנחנו נדבר על Neural Reverse Engineering of Stream Binaries. נתחיל ברגע קצת לגעת במה זה בכלל Reverse Engineering של Binaries, למה צריך את זה ואיך עושים את זה. אז באופן כללי, Reverse Engineering זה האומנות או הטכניקה של להבין, לעשות הנדסה הפוכה, למה עושים קבצי הרצה. קבצי הרצה, הם מסתכלים עליהם, פשוט עליהם, רואים רצף של קוד בינארי או קוד הקסה, והוא לא קרי. אבל המטרה שלנו היא הרבה יותר גבוהה, היינו רוצים לדעת, לדוגמה, עבור אפליקציה מסוימת, האם יש בה באג, האם יש בה משהו שלא עובד, ונרצה למצוא אותו, ובתקווה גם לתקן אותו, להצליח לתקן אותו, זה שימוש שהוא בסיסי. שימוש אחר, שהוא גם מאוד נפוץ, הוא להבין האם אפליקציה מסוימת DLL executable הוא malware, כלומר הוא פוגעני, נוזקתי, והוא יכול לגרום נזק. אז קודם כל צריך להוכיח, להראות שהוא באמת עוין, ואחרי זה נרצה גם לדעת מה באמת הוא עושה, איך הוא יכול להזיק לנו, וגם בתקווה איך אפשר לעצור את זה. אז זו המוטיבציה הבסיסית. עכשיו, איך עושים את הדבר הזה? השלב הראשון הוא להשתמש בכלי או בטכניקה שנקראת disassembly, כלומר, לקחת ולעבור מהקוד הבינארי, קוד ההקסה, לקוד שהוא קצת יותר קרי, הוא עדיין בשפה שהיא שפת מכונה, אבל הוא קצת יותר אפשר לעבוד איתו ולהבין אותו, לפחות למי שמבין את השפה הזאת. הכלים האלה, הכלים הנפוצים, הם נקראים IDA, בזמן האחרון גם נוספו אליהם פלטפורמות מאוד חזקות, שהם גידרה, NSA ובינארי נינג'ה, אבל זה השלב הראשון, לעבור מבינארי, לקוד מכונה, קוד אסמבלי. צריך להגיד שבקוד הזה, בניגוד לשפת מקור, בשפת C או C++, אין שמות למשתנים, אין שמות לפונקציות, כל המידע הזה נעלם, כי הוא לא נדרש עבור המכונה, זה קונסטרקטים של התוכניתן, וגם אין טיפוסים, כלומר טיפוסים מורכבים לא נמצאים שם יותר. דיסאסמבלים מודרניים, הם לא פשוט מעבירים רק ל... רצף לינארי של פקודות, אלא הם מחלקים את הבינארי לפונקציות, באיזשהו קירוב טוב לפונקציות שהתוכניתן הגדיר במקור, ופשוט מראות אותו לאותו ריברסר, לאותו בן אדם שמנסה לעשות ריברס אינג'ינירינג. הבעיה היא שלא כל כך ברור איפה להתחיל. כלומר, אחת הפונקציות נקראת main, אבל לא בטוח שמשם נרצה להתחיל. אם המטרה שלנו היא לזהות קוד עוין, אז נרצה ללכת לנקודה שבה הוא עושה דברים עוינים ולהכיר אותה. אז זו קצת בעיה של איך להתחיל, מאיפה להתחיל, יש הרבה אופציות. בנוסף, אם כבר הגענו לאיזושהי פונקציה שהיא מעניינת אותנו, די קשה להתמצא בה, כי אין שום, כל המזהה דיבה, כל השמות כאמור נעלמו, אז אתה לא באמת יודע איפה אתה, ואתה גם לא יודע לאן הפלואו הזה הולך, כלומר, אם נקראת איזושהי פונקציה אחרת, והולכים וחוזרים, לא ברור מה קורה כאן. בתחומים אחרים, בעיות מאוד מורכבות, הגיעו לפתרון לא רע בכלל, אם זה תרגום בין שפות, שדרש הרבה מומחיות מהבן אדם, ואם זה זיהוי תמונות, או זיהוי אובייקטים בתמונה. בתחומים משיקים, גם הייתה המון התקדמות, רואים פה דוגמה לפרויקט שנקרא JS Nice, שמאפשר לקחת JavaScript, קוד מקור במקרה הזה, ולפענח או לעשות איזושהי פרדיקציה לשמות של המשתנים. זה מאוד נפוץ בג'אבסקריפט להעלים את השמות או לצמצם אותם, כדי לחסוך אפילו במקום בשליחה. וכאן רואים איך השמות הלא ברורים האלה משמאל מקבלים שם יותר משמעותי מימין. אז זו קפיצה מאוד נחמדה. ויו נוסף על הבעיה הזאת, שוב, עדיין בדומיין של הסורס קוד, הוא עבודה גם של אורי, ש... לוקחת קוד מקור, במקרה הזה Java, וחוזה עבור הפונקציה שם. פשוט מה השם של הפונקציה, הוא לא ידוע בהתחלה, ופה אנחנו רואים שבסבירות מאוד מאוד גבוהה, הפרדיקציה הייתה סורט, כלומר מיון. אז אנחנו נרצה משהו דומה, כלומר זו המוטיבציה שלנו, לעבור מהתצוגה הלא ברורה הזאתי, ששוב, אם אתה עוסק בזה שנים, אתה כנראה תדע לעשות את זה, אבל אני רוצה לחסוך חלק מה...
המטלה המאוד מעיקה הזאת, ולעבור לתצוגה כזאת, שהיא מכילה את כל השמות של הפונקציות, ואפשר להחליט איפה להתחיל, בהתאם למה המטרה שלך באותה משימה של reverse engineering. בנוסף, שוב, כשנכנסים פנימה, אז אתה גם יודע איפה אתה נמצא, וגם אם יש איזשהו flow של קוראים לפונקציה אחרת וחוזרים, אפשר להחליט האם לעשות את זה, איפה להתמקד. זה חוסך המון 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 זמן. אז זו המטרה שלנו, זה מה שאני רוצה לעשות. הקונספט הבסיסי שאנחנו נרצה להשיג פה הוא בעצם, אפשר להמשיל אותו למטלת תרגום, נרצה לתרגם את קוד, כל הקוד האסמבלי הזה, את הפרוצדורה, לשפה אנגלית, זה המטלה של הפרדיקציה, בעצם לתת שם משמעותי לאותה פרוצדורה. אז איך מממשים מודלים או ארכיטקטורות שעושות את המשימה היפה הזאת של תרגום לדוגמה? על ידי sequence to sequence modules. מה המודלים האלה עושים? המקרה הבסיסי שלהם הוא מבוסס על LSTM, long short term memory, ומה שקורה פה זה בעצם מעבר מסיקוונס המקור, במקרה הזה רואים נגיד באנגלית, שלושה טוקנים או שלוש מילים, ולמילים האלה אנחנו עושים encoding, מקודדים אותם, ואחרי זה עושים decoding לשפת היעד, במקרה הזה ספרדית, וככה על ידי המעבר הזה מסיקוונס המקור לסיקוונס המטרה, מבצעים שוב במקרה הזה את המשימה של התרגום. עכשיו, המודלים המודרניים, הארכיטקטורות המודרניות של סיקוונס טו סיקוונס, משלבות גם משהו שנקרא attention, לא ניכנס אליו, הוא פחות קריטי להרצאה הזאת, ומודלים יותר חזקים שנקראים transformers, סליחה, ובכל מקרה הם מהווים ה-state of the art לכל המטלות האלה של סיקוונס טו סיקוונס, אם זה translation, speech recognition ומטלות נוספות. מה שנרצה לעשות זה בעצם להפעיל את המנגנון הזה גם, ולעשות את התרגום הזה שדיברנו עליו מ-assembly לאנגלית. הבעיה היא שהאובייקטים האלה, הפרוצדורות ב-assembly, הן מכילות המון מידע שהוא מאוד לוקלי, והוא לא ניתן להכללה, ולכן הוא מקשה על הפרדיקציה. אנחנו נראה את זה גם בסוף בניסוי. למה זה נגרם? לדוגמה, מסתכלים פה על, שוב, מי שמכיר ועושה את הדברים האלה ביום יום, יכול לעבור על הפלור הזה, שוב, כבן אדם, ולהבין מה קורה פה. אבל אם מסתכלים עליו בעין קצת יותר בוחנת, אז רואים שיש פה הרבה מספרים שאין להם המון משמעות. כלומר, המספר הזה הוא אופסט לתוך הזיכרון הגלובלי, והעובדה שהוא ספציפית המספר הזה לא באמת קשור למה שקורה פה בפרוצדורה הזאת. בנוסף, השמות של הרגיסטרים שמהווים לא מעט מכל מה שקורה פה, הם גם לא משמעותיים ולא קשורים באמת לחישוב שמבוצע על הסמנטיקה של הפרוצדורה הזאת, הם פשוט נבחרים על ידי הקומפיילר. בנוסף, גם רואים אופסטים לתוך המחסנית במקרה הזה, אז גם, הם לא משמעותיים למה שקורה פה, הם יכולים באותה מידה להיות אופסטים אחרים, בהתאם לאיך שהקומפיילר מסדר את הזיכרון, ולכן כל המידע הלוקלי הזה מאוד מאוד מקשה לעשות פרדיקציה משמעותית. מה שכן, שוב, אם מסתכלים אפילו בעין שלא מכירה מה באמת קורה פה, כן, יש כמה דברים שכתובים באנגלית. במקרה הזה, זה אלו קריאות ל-API'ים חיצוניים של מערכת ההפעלה או איזשהם ספריות אחרות, והן קצת יותר ברורות. כלומר, השמות האלה הם גלובליים, הם לא משתנים, זו הדרך לעשות set socket, זו הדרך לעשות את זה, ולכן אפשר לקחת את האובייקטים האלה, את הטוקנים האלה, ולבסס עליהם איזשהו עוגן שעליו אפשר לבנות רפרזנטציה שהיא יותר גלובלית. והפרדיקציה הייתה תהיה יותר טובה. צריך להגיד שלהשתמש רק בשמות האלה, בטח בסדר לינארי, זה גם לא מספיק, כי חסר פה דאטה וחסר פה עוד קונטקסט למה בדיוק קורה, מה הסדר, שהוא מאוד חשוב כדי לעשות את הפרדיקציה. אז מה שאנחנו נצטרך לעשות פה זה לאזן בין הניתוח של הבינארי, של התוכנה, לעשות איזושהי אנליזה, ולאזן אותה עם ארכיטקטורות מאוד חזקות של למידת מכונה, למצוא את הסוויט ספוט הזה, ושם לעשות את הפרדיקציה שלנו, כדי שהיא תהיה מדויקת ואיכותית. מכאן אנחנו מתקדמים, הבסיס לרפרזנטציה שלנו, תהיה אוגמנטציה של הקריאות האלה שראינו קודם, בתצורה של call sites. אז מה נעשה פה? ניקח את אותם קריאות API, ונתחיל לנסות להעשיר אותם. אז השלב הראשון, חשוב להבנה,
זה שבעצם הקריאה הזאת היא לוקחת אליה ארגומנטים שמיוצגים על ידי רגיסטרים. נמצאים כאן לפי הסדר. הקביעה של איזה רגיסטרים בדיוק משתמשים בהם היא ה-calling convention, היא חלק בסיסי באיך שהאפליקציה מקומפלת. וכבר נתחיל לעבור לפורמט הזה, שהוא יותר מזכיר כל סייט בשפת תכנות, אבל הוא עדיין לא מספיק. אם אנחנו נזכרים באיך נראית, איך נראה כל סייט כזה בשפת התכנות, אז יש את השם של הפרוצדורה הנקראת, של ה-API, יש שמות המשתנים שמשתתפים בקריאה, הם נעלמו, אנחנו לא נוכל להחזיר אותם, אבל כן יש ערכים שהם קונקרטיים, יכולים להיות אינם, זה יכול להיות ממש מספרים או סטרינגים, שהם דווקא כן מופיעים פה כמו שהם. אז אנחנו נרצה להגיע לייצוג שהוא יותר מזכיר את מה שקורה פה בשפת C. אז אם מסתכלים רגע שוב על הקריאה שלנו פה באמצע, אז נרצה להבין איך הערך לדוגמה RSI, הרגיסטר הזה, מקבל את הערך שלו. עכשיו אם עושים Data Flow Analysis לפרוצדורה הזאת, רואים שפשוט כמה פקודות מעל הקריאה הזאת, RSI מקבל את הערך 1. זה אותו const שראינו קודם. ואותו אפשר לפענח די בקלות. אותו דבר לגבי שהוא המשתנה האחרון פה, הרגיסטר האחרון שמהווה ארגומנט, מקבל את הערך 4. אבל זה לא תמיד פשוט. כמו שאנחנו רואים כאן, RDI מקבל את הערך שלו על ידי איזשהו sequence יותר מורכב של פקודות, שלא כל כך, בטח במי שלא מכיר, לא כל כך מבין מה קורה פה, וגם משכן, לא ברור מה הערך שב-RDI. כלומר, אפשר להבין שזה איזשהו handle מסוקט, אבל בצורה פשוטה אי אפשר לתאר את RDI ולהבין מה הוא עושה. ולכן אנחנו נעבור לפצוגה אחרת. אז מה שאנחנו נעשה, זה עבור כל רגיסטר כזה, נייצג אותו, שם הרגיסטר הוא כאמור לא מעניין, הוא כל פעם קבוע והוא אותו דבר, אנחנו נרצה לייצג אותו על ידי ערך. אם הערך הספציפי, כמו שראינו כאן, ב-1 ו-4, הוא ידוע, פשוט נשתמש בו, זה יכול להיות אינם או סטרינג, ואם לא, אז נשתמש באבסטרקציה. עכשיו יש כל מיני אבסטרקציות שנרצה להשתמש בהן, וכל אבסטרקציה היא נושאת איזשהו מידע לגבי מהו הערך הזה, למרות שאנחנו לא באמת יודעים אותו. אז אופציה אחת היא להשתמש באבסטרקציה שנקראת ארגומנט, כלומר לסמן שהרגיסטר הזה הוא בעצמו ארגומנט לפונקציה שאנחנו מנסים לחזות. אבסטרקציה אחרת, היא פשוט להגיד שהרגיסטר הזה מצביע לתוך הזיכרון הגלובלי. אנחנו לא יודעים מה יש בדיוק שם, אבל אנחנו יודעים שהוא מצביע לזיכרון הגלובלי. אופציה הבאה היא לסמן שהרגיסטר הזה קיבל את הערך שלו מקריאה לפונקציה אחרת. זה בעצם מה שקרה לנו גם פה, אחרי שזה יתאם רגע. מה שקרה לנו כאן, שבעצם זה הגיע מהקריאה לסוקט. ובסוף, נוכל גם פשוט לסמן שהערך הזה מצביע לתוך הסטאק. עכשיו, ככל שאנחנו יורדים במדרג הזה, הארגומנט או האבסטרקציה שלו נושאים פחות מידע, הוא פחות אינפורמטיבי, אבל הוא עדיין חשוב ונושא איזושהי אינפורמציה. אני רוצה להראות לכם בקצרה איך אנחנו עושים את התהליך הזה של להגיע משם רגיסטר ולתת לו ערך אבסטרקטי. אז אנחנו מתחילים ב-RDI כאן, אנחנו מנסים לראות מאיפה RDI קיבל את הערך שלו, ואנחנו רואים שהוא קיבל את הערך שלו מרגיסטר אחר שנקרא RAX. אחרי זה אנחנו רוצים לנתח איך RAX קיבל את הערך שלו. אנחנו רואים כאן ש-RAX קיבל את הערך שלו מתוך המחסנים, איזשהו offset מתוך המחסנים. מה שחשוב לשים לב עליו זה ש-RAX יכול להיות גם פוינטר בעצמו, ולכן צריך לראות האם כפוינטר הוא קיבל ערך. הוא שם אליו ערך, עשו לו דירפנסינג ושמו ערך, במקרה הזה זה לא קרה. ממשיכים, אנחנו מנתחים פה את הביטוי מימין, את הביטוי במחסנית, ואנחנו רואים ש-RBP כשלעצמו, הוא הרגיסטר שלפעמים מחזיק את הערך של הבייס של המחסנית, לא קיבל ערך, זה גם הגיוני, אבל ההצבעה כולה כן קיבלה ערך באינסטרקשן אחר. שוב רואים כאן ש-RDI, הערך שלו נכנס לתוך המחסנית. ממשיכים את התהליך הזה, ופה הוא נגמר, כלומר, אין, ה-RDI וההצבעה ל-RDI לא קיבלה ערכים. עכשיו, אחרי שבנינו את העץ, את ה-slicing tree הזה, שהוא גם מבוסס על ערכים, data flow של ערכים, וגם מבוסס על data flow של פוינטרים, אנחנו מתקדמים ועושים את התהליך מלמעלה למטה.
התיוגים הבסיסיים שאנחנו משתמשים בהם, היא בהתאם למה שקורה בפרוצדורה הזאת. RDI הוא בעצמו ארגומנט לפרוצדורה, ולכן אנחנו מסמנים אותו פה למעלה עם ה-label argument. RBP, כמו שאמרתי גם קודם, הוא משמש, הוא מחזיק את הכתובת למחסנית. ועכשיו, כשיש לנו את שני ה-labelים האלה, אנחנו מתחילים לפעפע את הערכים למטה, חזרה לכיוון אותו RDI כאן שרצינו לייצג. אז אם אנחנו מנסים לחבר את המידע של ARG וקבוצה ריקה, אין בעיה, ARG מנצח במקרה הזה, ואז אנחנו מגיעים כאן על ידי הפיפוע הזה למצב שבו הערך יכול להיות stack או argument. אם אני מזכיר מה שאמרנו ממש לפני כמה דקות, אז ככל שאנחנו יורדים למטה, הייצוג, האבסטרקציה היא פחות אינפורמטיבית, ולכן אנחנו ניקח את הייצוג של argument ולא של stack, נפעפע אותו למטה, ולבסוף אנחנו רואים שארגומנט הוא האבסטרקציה שבחרנו כאן לייצג את אותו RDI. וככה אנחנו עושים את התהליך הזה על כל ה-call sites וכל הפרוצדורות, ומגיעים בעצם מהמבנה הזה, שהוא מבנה של CFG, Control Flow Graph, אנחנו עוברים עם כל ה-calls instructions בתוכו, אנחנו עוברים לייצוג שהוא מבוסס על ה-augmented call site שלנו, או augmented control flow graph, הוא הרבה יותר עשיר, הוא מכיל הרבה יותר מידע, וגם כך רק מלהסתכל עליו, יותר ברור מה קורה פה בפרוצדורה הזאת, יש פחות מידע לאבד. וכמו שזה בעין האנושית נראה ככה, גם אנחנו נראה בהמשך, למודלים של למידת המכונה, זה הרבה יותר שימושי. עכשיו, ברגע שיש לנו את הגרף הזה, אפשר לעשות אחד משני דברים, אפשר להשתמש ב-sequence to sequence modules, בטכניקה הזאת שראינו קודם, אפשר גם להשתמש ב-GNN, אני לא אכנס לזה, אבל שתכירו שהייצוג הזה אפשרי לשני המצבים. במקרה שלנו, אנחנו ניקח את הגרף הזה, ואנחנו נוציא מתוכו מסלולים. המסלולים האלה יהיו sequences, שיותר מזכירים את המילים במשפט שראינו קודם. במקרה הזה, אנחנו רואים שחילצנו sequence של calls שקורה אחד אחרי השני, חילצנו כמובן בלי לולאות. אז אם אנחנו לוקחים את המסלול הזה, ואנחנו מדביקים לו את כל המסלולים האחרים, אז אנחנו מקבלים construct שמזכיר שוב את ה-construct שראינו קודם, ואפשר להשתמש בארכיטקטורה המאוד חזקה הזאת של ה-sequence to sequence, אבל מה שאנחנו עושים פה זה בעצם set של sequences ל-sequence. אז אנחנו מכניסים אותם, עושים להם encoding אחד-אחד פה במודל, ואנחנו עושים decode לשם באנגלית, במקרה הזה, שם מייצג לפרוצדורה, create server socket. זה מה שהפונקציה הזאת, הפרוצדורה הזאת מבצעת, וזה די חזק ועובד לא רע. אז בואו נראה איך כל הסיפור הזה עובד בניסוי. אז בנינו פרוטוטייפ שקראנו לו נרו, ורצינו לבחון באמת איך כל המודל הזה עובד. אז כדי שיהיה לנו את הערכי האמת עבור הכל, היינו צריכים לקמפל את כל ה-executables בעצמנו, אז לקחנו פשוט את הגנו software repository, גנו מאוד, repository מאוד מאוד עשיר עם סוגים שונים של אפליקציות, וקימפלנו אותו. שלב אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, זה להוריד כפילויות. עכשיו, אם אנחנו לא מורידים כפילויות, יש תופעה שנקראת name leakage, והיא בעצם תגרום לנו להצליח מעבר למה שאנחנו באמת אמורים להצליח עם המודל שלנו. כי אם ראינו איזשהו ערך בניסוי, בלמידה, הרבה יותר קל לנו לחזות אותה אחר כך. ולכן אנחנו עשינו מאמצים מאוד משמעותיים כדי להימנע מזה. ואז לקחנו את אותו מאגר, ושכפלנו אותו בשתי תצורות. בתצורה הראשונה עשינו לו פשוט stripping, כלומר העפנו את כל השמות של הפרוצדורות והמשתנים והכל. בתצורה השנייה, עשינו לו סטריפינג וגם אופיסקציה ל-APIs. אני עוד שנייה אגע בזה. לקחנו את שני הדאטה סטים האלה, עשינו להם ספליט שהוא די סטנדרטי של 80% ללמידה, 10% לוולידציה ו-10% לטסט. על זה אנחנו מדווחים את התוצאה של האימון שלנו. אז בואו נדבר רגע על האופיסקציה של ה-APIs. סיפרתי לכם לאורך כל הדרך שאנחנו משתמשים ב-API calls והשמות שלהם מאוד חשובים לנו והם מהווים עוגן, אבל בכל זאת רצינו לבדוק מה קורה כשהם לא קיימים. אם מסתכלים על הטכניקות הנפוצות לעשות obfuscation בכלל לקבצי הרצה, אז יש בצורה גסה שלוש קטגוריות. קטגוריה אחת היא לקחת
סטרינגים, ולעשות להם אינקודינג או הצפנה, כדי שאם זה הריברסר האנושי ואם זה מכונה, לא תדע מה הם. את זה אפשר לסמלץ בצורה יחסית פשוטה, פשוט לזרוק את הסטרינגים האלה. עוד דבר שיכול לקרות זה להכניס code obfuscations, כמו OPEC predicates וטכניקות אחרות, כדי לזבל או לשנות את הפרוצדורה ולהפוך אותה קשה לזיהוי או לריברסינג. עוד דבר שהוא קצת יותר מטריד אותנו כאן, זה פקרים. אם הם פומביים או הורכבו בבית, מה שהם עושים בתהליך הוא להעיף או להחביא או להצפין את השמות של ה-API'ים. והשמות של ה-API'ים האלה הם היו כאמור מאוד חשובים לנו. אז כדי להתמודד עם זה עשינו שני דברים. פעם אחת בניסוי שלנו סמלצנו את המצב הזה, עוד שנייה נדבר על איך, ופעם שנייה השתמשנו בייצוג גם בכל סייטס שהם לפונקציות פנימיות. אז במקרה הזה את השם של הפונקציה לא ידענו, אבל עדיין הכנסנו אותן לייצוג וראינו שזה מאוד משמעותי בסיטואציות האלה. אז כדי להעלים את אותם שמות APIs, פשוט מחקנו אותם. יש סקשן מסוים במקרה הזה בלינוקס של איפה שנמצאים כל הסטרינגים האלה, פשוט איפסנו אותם, האקזקיוטבול לא באמת יכול לרוץ בצורה הזאת, בתצורה של פאקינג יש משהו שמחזיר את הריצה לאיפה שהייתה קודם, ומאפשר ריצה, אנחנו פשוט הורדנו אותם, כדי לעשות את הניסוי, את הסימולציה הזאת, בסיטואציה בעצם הכי קשה שיכולה להיות. אז עכשיו אנחנו מתקדמים לניסוי עצמו, לקחנו כמה בייסלנים, מודלים אחרים שאליהם נרצה להשוות את עצמנו. הבייסלן הבסיסי הוא לקחת את הארכיטקטורות האלה בצורה הוונילה שלהם, הבסיסית שלהם, שהיא שוב מאוד מאוד חזקה לשימושים אחרים, גם ב-LSTM וגם הטרנספורמרים, והזנו אליה את ה-instructions, ה-assemblies כמו שהם. זה האופציה הראשונה. המקור השוואה השני שלנו הוא עבודה מתחרה בשם דבין, שפורסמה ב-CCS18, שהם עושים גם למידה כדי לעשות unstripping, אבל הם לא משתמשים במודל מבוסס Neural Networks, אלא במודל אחר. ובסוף יש את שני המודלים שלנו, שוב את אותו גרף שראינו קודם, ואנחנו גוזרים לשתי ארכיטקטורות, אחת LSTM ואחת Transformer. נסתכל על התוצאות של למול הדאטאסט, שהוא הסטריפ, כלומר רק הורדנו את השמות ורצינו להחזיר אותם בחזרה, כמו שאפשר לראות, שני המודלים שלנו ניצחו בצורה משמעותית את המודלים האחרים, ובפרט אנחנו רואים פה דיוק, ריקול ו-F1, שזה מטריקה שמאחדת את שניהם, וכמו שאנחנו רואים כאן, שני המודלים שלנו משיגים תוצאות יותר טובות מהמודלים האחרים, ובמקרה הזה אפילו 20% יותר טובות ברלטיב, לדבין, שהוא היה state of the art. וגם רואים שרק ההתמקדות הזאת, אותו איזון בין לקחת את הבינארי ולייצג אותו, למול פשוט לקחת את ה-instructions ב-assembly ולהריץ אותם לתוך המודלים המאוד חזקים האלה, הובילו לשינוי של 80%. כלומר, זה מאוד משמעותי למצוא את ה-sweet spot הזה ולייצג עבור המכונה רק את החלקים החשובים, שמהם אפשר ללמוד. אם אנחנו מסתכלים על הדאטה סט השני, שבו עשינו גם סטריפינג וגם אופיסקיישן, רואים שכל המודלים פשוט סובלים מירידה בביצועים, המשימה היא באיזשהו מקום יותר קשה, שהרבה פחות מידע להתבסס עליו, אבל עדיין שני המודלים שלנו מקבלים תוצאות מאוד מאוד טובות. השלב הבא שעשינו בניסוי הוא לנסות לפרק את הפתרון שלנו למרכיבים שלו, להוציא ולהכניס חתיכות ולראות בעצם מה החתיכות המשמעותיות ואיך כל חתיכה היא משמעותית כשלעצמה. אז הווריאציה הראשונה שעשינו היא פשוט להתמקד רק בקולז, רק בשמות, שמות ה-API'ים. זה בעצם מה שראינו בהתחלה. אז כאן יש F1 score שהוא משמעותית יותר נמוך מהתוצאה של המערכת הזאת בשלמותה. בהמשך, עשינו רק את התהליך של שיפור, אוגמנטציה של ה-call sites שהראיתי קודם, אבל לא שמנו את ה-calls, את אותם קריאות בסדר ולפי השימוש ב-CFG, כלומר לראות כמה הסדר המקורי שלהם היה משמעותי, ורואים שיש פה איזשהו הבדל, מ-33 ל-39. אם אנחנו לא עושים אוגמנטציה ל-call sites, משתמשים ב-call sites, אבל כן משתמשים במסלולים,
אז אנחנו רואים שהתוצאה היא יותר טובה מהתוצאה של קולס בלבד, אבל משמעותית פחות טובה מהתוצאה של השיטה בשלמותה. 50% פחות טובה. משמע שכל הקומפלקס הזה הוא חשוב וכל החלקים שלו הם משמעותיים יחדיו. נסתכל רגע קצת על הפרדיקציות כדי להבין שנייה מה יוצא מכל המודלים האלה. יש פה טבלה שמצד שמאל רואים את המודלים השונים שדיברנו עליהם קודם, דבין, המודלים הטקסטואליים והמודלים שלנו, ולמעלה יש את ה-ground truth, כלומר השם שהתוכניתן נתן לאותה פונקציה. אנחנו רואים כאן שהמודלים הטקסטואליים מאוד קשה להם לחזות, הם כן מצליחים פה ושם טוקן אחד או יותר, אבל די קשה להם לחזות. אם נתמקד באחת הדוגמאות כאן, אז רואים שאם השם האמיתי, שהוא השם של התוכניתן, הוא get user groups, שני המודלים שלנו ידעו לחזות, המודל מובסס טרנספורמרים, חיזוי בדיוק מלא וגם בריקול מלא, אבל המודל השני הוא חוזה חלק מהטוקנים נכון וחלק לא. צריך להגיד שאחד הנקודות החזקות במודלים האלה שהם נוירונליים, זה היכולת לעשות חיזוי מחוץ למילון, out of vocabulary prediction. זה אומר שגם אם השם get user groups לא היה קיים באימון, אפשר לחזות אותו על ידי הרכבה של הטוקנים שכל אחד בפני עצמו כן יראו באימון, שזה get IP groups, או במקרה הטוב יותר, get user groups, והדבר הזה מאוד חשוב לנו. אחרי זה רצינו לעשות איזשהו ניתוח קצת יותר איכותני למיספרדיקציות, כלומר, למצבים שבהם לא הייתה פרדיקציה נכונה, וראינו שאפשר לחלק את המקרים האלה לשלוש קבוצות מז'וריות שחזרו על עצמן. אז לקבוצה הראשונה קראנו תוכניתנים נגד השפה האנגלית, אז מי שיצא לו לראות קצת קוד, בטח קוד C רציני וותיק, יודע שתוכניתנים אוהבים מאוד להשתמש בשורט-הנדס או קיצורים, ואנחנו רואים כאן מקרה מאוד מעניין שבו האמת או השם שהתוכניתן נתן הוא מכיל קיצור משמעותי, כלומר split CFG path, קיצור של config או configuration, והמודל חזה את הסאב-טוקן config. עכשיו גם config הוא בעצמו קיצור, אבל הוא ראה אותו יותר באימון, ולכן הוא חזה בעזרתו, בעזרת הקיצור הזה, ולא בעזרת הקיצור הזה שהוא פחות נפוץ. אז זה ככה דוגמה אחת, אותו דבר רואים פה שורה אחת למטה, opt, שהוא קיצור של option. גם כאן התוכניתן נתן את הקיצור, והפרדיקציה דווקא הייתה יותר נכונה באנגלית ויותר ברורה. עוד סוג של מיספרדיקציות, או פרדיקציות חלקיות, הם מצבים שבהם המודל חוזה את השם של הפונקציה, נגיד במקרה הזה, הוא חוזה בצורה טובה מה קורה בפונקציה, מה התהליך, הסמנטיקה או החישוב שקורה בפונקציה, אבל חסר לו איזשהו טוקן שמסביר מה הדאטה סטרקצ'ר שבו משתמשים. כלומר, כאן מדובר באפליקציה של לימוד הקלדה עיוורת ומהירה, אז הפונקציה מה שעשתה זה להביא איבר מליסט, ולכן זה היה השם, אבל האיבר הזה הוא בעצם היה speed, כלומר מהירות, איזשהו מספר שמסביר את המהירות של הכתיבה, ולמודל לא היה באמת סיכוי לחזות אותה, כי גם speed הוא לא טוקן כזה נפוץ, מחוץ לאפליקציה הזאת של הטייפיסט, ובכלל אין לו את הקונטקסט כדי להבין שזה speed. דוגמה נוספת שהיא מעניינת כאן, בשורה השנייה, היא מצב של חלק מ-WGET שעושה WinNT parse, FTP parse, WinNT LS, כלומר להסתכל על תוכן של תיקייה. מבחינת המודל הוא חוזה שזה פשוט parsing של עץ, אבל כל הקונטקסט הזה שמדובר בחיבור FTP ושהוא ספציפית ל-Windows ושתיקיות הן בעצם עץ, הוא פשוט lost on it, הוא לא מצליח לעשות ולהבין אותו. הקבוצה השלישית, שהיא מאוד מאוד מינורית, בכמה היא המיספרדיקציות משמעותיות, זה פשוט החלפה של פעלים, אז רואים פה שההחלפה מ-read לפרס, מ-share ל-add, ומה שההחלפה שהיא ממש סינונום זה מ-display ל-show. כל הניתוח האיכותני הזה הראה לנו בעיקר שהתוצאות שלנו הן בעצם חסם תחתון
לכמה המודל טוב במה שהוא עושה, כי עבור משתמש אנושי, השמות האלה הם לא רעים בכלל, הם מאוד עוזרים לו, אבל מבחינת המדידה אי אפשר לשנות ולהקל ולסמן אותם כפרדיקציות נכונות, כי זה פשוט, זה לא נהוג וזה גם קצת מוטה לשיקול דעת, ולכן מדובר פה בחסם תחתון. אז הגעתי ממש לסוף של ההרצאה, אני רוצה שתיקחו משהו קטן מתוך ההרצאה הזאת, שני מסרים משמעותיים. אז המסר הראשון שלי הוא, אם יש לכם איזושהי משימה, שהיא קשורה במקרה הזה בבינארים, לנסות להבין איך היא מתקשרת לארכיטקטורות קיימות. במקרה שלנו, לקחנו את המשימה המאוד מורכבת של ה-reverse engineering של פרוצדורות, והפכנו אותה למשימה של תרגום מפרוצדורה לאנגלית, על ידי מודלים קיימים מאוד חזקים שעסקו בהם המון שנים. והמסר השני הוא שאם יש לכם איזושהי משימה שקשורה בבינארים, בניתוח סטטי שלהם או בכלל בייצוג, בפרט בלמידה, מאוד מאוד ממליץ להשתמש בייצוג הזה של ה-Augmented Call Sites, שהוא מבטא המון המון מידע בקומפוננטות קטנות, וגם הוא מחבר מידע היקפי לאותו קריאה, למקום אחד ופשוט וקולע, ולכן הוא מאוד מאוד שימושי גם לשימושים אחרים. שרתי מקום לשאלות. אז אם יש שאלות, אני אשמח. תודה. יש שאלות? מי שרוצה שירים יד, ניתן לו זכות דיבור. יש הרמות יד. רגע. אלי, אתה נותן להם זכות דיבור או ש... אתה מוזמן לעשות. מי שמרים יד, אני נותן לו גישה למיקרופון, ואתה יכול להסתכל ב-questions and answers. ולענות גם למה שיש שם. גיא? מה זה? גיא? כן, גיא, היי. אהלן, רגידי. אני רציתי לשאול אם יש לכם את השם כוונות לשלב את זה במוצרים תעשייתיים קיימים, משתיים קודם כמו אייטה, אקס-ריי. בוודאי. בוודאי. אז אני מודה שברמת ההנדסה עוד לא ממש עשינו את זה, אבל התוכנית, וזה גם מה שעשו עבודות דומות, היא פשוט לייצר קובץ במקרה של אלפים של לינוקס, קובץ דוורף, ולשים אותו ליד האקזיקיוטבול, ואז איידה או כל כלי אחר פשוט יכול לטעון אותו כמו דיבאג אינפורמיישן. אז הטרנזישן הזה הוא יחסית פשוט, אנחנו בהחלט נרצה לעשות דיבאגינג כזה. תודה גיא. שאלה הבאה, צחי. היי. צחי. שואלים, אתם בדקתם, עושים השוואות באיך הסכמה שלכם עובדת על קוד פשוט יחסית, לעומת קוד שהוא יותר מורכב, וקוד שהוא obfuscated, קוד שבחוותך נעשה, נעשו דברים כדי להקשות על reverse engineering של הבינארס שלו. מאה אחוז. אז תודה על שאלה. אז אני אחלק את זה רגע, וגם אני מצרף פה שאלה מהקהל של בצ'אט, של מה לגבי מלוור. אז קודם כל, מה שרצינו לעשות, זה בשלב הראשון, וזה גם מה שהראיתי, זה לקחת קוד שהוא קוד מקצועי בשל ומאוד מגוון, שזה הקוד של גנו, שהוא רץ כבר שנים, והוא מאוד מורכב. אז חשבנו שהבעיה שם תהיה הכי קשה, ועדיין רצינו ככה לתקוף אותה. רצינו גם לתקוף מלוור, הבעיה היא שמלוור בדרך כלל לא מכיל את ה-debug information ואת השמות האמיתיים של הפונקציות, ולכן לא היה לנו גולד כדי להשוות מולו, אז היה לנו קשה קצת למדוד איך המודלים מתמודדים, פשוט לא ידענו לחזור את הפרדיקציות, ולהתבסס על הפרדיקציות של אנשים נתנו לעבור כותב המלוור היא קצת מורכבת. אני אגיד שעבור האופיסקציות, אז כמו שציינתי, האופיסקציה שהכי ככה הטרידה אותנו,
הייתה ה-API names, כלומר היכולת להעיף את ה-API names, וזה מה שסמלצנו והראיתי את התוצאות. עבור קוד, נקרא לזה קוד טריינינג כזה של GitHub או קוד פשוט, שנכתב בכוונה להיות פשוט, באמת לא ניסינו, וזו שאלה טובה של באמת כמה קוד פשוט יהיה יותר קל לחיזוי אולי, יכול להיות שזה לא כזה טריוויאלי בעצם הקשר הזה. אופיסקציות אחרות, לא נכנסתי לזה, אבל אופיסקציות שקשורות ל-opaque predicates, כל מיני ניסיונות להוסיף ג'אנק או בייסיק בלוקים לא רלוונטיים, נפטרים על ידי מנגנון שאנחנו קוראים לו re-optimization, כלומר איזשהו עיבוד שאנחנו עושים לבינארי ולייצוג לפני שאנחנו משתמשים בו ללמידה. זה מופיע גם במאמר עצמו, אם זה מעניין אותך. עניתי על הכל, צחי? כמעט, מעניין אתכם לעבוד עם אופיסקייטרים מתוחכמים יותר ולבדוק איך... כן, אז לגמרי. צריך רק להגיד שאני מחלק אותם לאופיסקייטרים שפשוט מחביאים או משמידים את הקוד מסוג פקר, ואז זה בעיה קצת מקבילה, הייתי מעדיף לעשות אנפקינג ואז לנסות, אבל זה בהחלט אחד היעדים שלנו להמשך. אוקיי, תודה רבה. אחלה, תודה צחי. אוקיי, אז רק... כן, אז אני רגע אחסה גם את הצ'אט. אז מיכל שאלה האם זה יעבוד על תוכנות עם ריבוי חוטים? אז צריך להגיד שבגלל שאנחנו לא עושים הרצאות דינמיות, אלא כל הניתוח הוא סטטי, העובדה שזה מבוצע בריבוי חוטים הוא פחות משנה. יכול להיות שהחלק שמייצר את החוטים הוא כשלעצמו מאוד קל לחיזוי, לחיזוי שם, והפונקציונליות שקורית בתוך החוטים היא אמורה להיות, שוב, לעבור פרדיקציה. חלק מהאפליקציות הן כן אפליקציות מרובות חוטים, אז לא כל כך התמקמנו בבעיה הזאת, אבל בגדול זה אמור לעבוד. כן, reverse white box coding. אני לא הבנתי את השאלה, אולג, מה הכוונה white box coding? אז אדם שאל, האם המטרה של נרו להיות חלק מדיסמבלר, אז כן, דיברנו זה גם קודם עם גיא לדעתי. בהחלט, היינו רוצים לראות את זה כחלק מפלואו של ריברסר, לפגוש אותו בכלים שלו ולאפשר לו את הדבר הזה. עכשיו, שחר שואל, האם זה תלוי בשפת התכנות? אז צריך להגיד, יש פה בעצם, זה לא באמת תלוי בשפת התכנות, אבל שפת התכנות הרבה פעמים משרה שמות מסוימים. נגיד ב-C++ נהוג להשתמש בשמות קצרים יותר, כי יש שמות לקלאסים, בעוד ב-C השמות מאוד ארוכים, כי אין קלאס, אז יש שמות מאוד ארוכים כמו OpenFTP, Go וכאלה, אז היינו, מה שרצינו לעשות זה להתאמן על פונקציות עם שמות מ-Naming Scheme מסוים, ולחזות בתוך ה-Naming Scheme, כי בין Naming Schemes זה פחות עבד לנו, או זה אמור פחות לעבוד, אז זה ככה, זה אותו דבר לגבי ערבוב בין שפות תכנות שונות, אז גם הנאמינג סקים שונה והפרדיקציות לא יהיו טובות. אני רואה פה שאלה נוספת. אוקיי, אז כל הסיפור של C++ ו-name mangling, מראש אין לי את השם והנאמינג סקים הוא קצת שונה, אז זה פחות משפיע, לא ניסינו, אבל לדעתי זה פחות משפיע. לגבי סוג הקומפיילר עצמו, אז אנחנו אחרי גם כמה עבודות אחרות שהתעסקו עם הייצוג, ולכן כל הפרה-עיבוד של הבינארי מאפשר לנו להתעלם גם או להיות אגנוסטים, גם לקומפיילר הספציפי וגם לארכיטקטורה. למרות שהתנסינו רק באינטל, אבל אנחנו די מאמינים שזה יעבוד על כל האפשרויות. נראה לי שכיסיתי את הצ'אט. רגע, מה קורה פה? אז האם יכול לתת ציון לרמת האופיסקיישן של הקוד? שאלה טובה. זה בעצם משימת פרדיקציה אחרת. אפשר גם לעשות פרדיקציות לדברים נוספים, אפשר לנסות לנבא האם כתב את הקוד הזה תוכניתן טוב או תוכניתן פחות מנוסה. שאלה מעולה, רשמתי, צריך לבדוק את זה. אני חושב על שאפשר לעשות משהו בסגנון הזה. נראה לי שכיסיתי את הכל. אוקיי, עוד שאלה. אז מה ההשפעה של האופיסקציה על הביצועים? כלומר, האם תמיד... אוקיי, זו שאלה שהיא קצת מחוץ לתוכן של ההרצאה. זה מאוד מאוד תלוי במה שאתה מנסה לעשות ובאפליקציה שלך.
במצבים מסוימים אופיסקציה זה טוב, במצבים אחרים פחות, מאוד מאוד תלוי מה שאתה מנסה לעשות. במקרה שלנו, שוב, אופיסקציה היא מקשה. לפעמים ולפעמים פחות. אוקיי. אז נראה לי שעניתי על כל השאלות, ו... אם יש שאלות, אז בהזדמנות, מי שרוצה שירים את היד וניתן לו זכות דיבור. ואם לא, אז אנחנו נודה ליניב, תודה על ההרצאה. תודה. אני אמור להגיד מחיאות כפיים, אבל קצת קשה לשמוע את הקהל. אז תודה לך. אנחנו נחזור ב-11:05 עם הפסקה טיפה יותר ארוכה מהצפוי, ואז אנחנו נשמע את ההרצאה של... אור דונקלמן, שידבר על ההרפתקאות שלו ושל אחרים בתקנון של קריפטוגרפיה. ומי ששומע קצת נגינה מהצד, שיהנה. אז הפסקה.